שמאי אומר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. דבר ראשון, שמאי אומר בתחילת המשנה, עשה תורתך קבע. למה? אומר שמאי, בן אדם צריך להיזהר שיהיה לו זמן קבוע ללימוד התורה. אם אדם קיבל על עצמו ללמוד שעה, שעתיים, בילקוט יוסף, שם הוא כתב, אחרי שהוא מתפנה וזה, יתפוס לו איזה 4 שעות ביום, ככה אנשים שעובדים, 4 שעות ביום, ככה קבוע, שסוד, 4, 4.5, שסוד הברכה בחיים, זה התמדה וקביעות. התמדה ועקביות. זה סוד ההצלחה. אתה רוצה להצליח, אתה צריך להתמיד. מה סוד ההצלחה של רבי עקיבא בן יוסף? רבי עקיבא בן יוסף, שהוא ראה את הטיפות של המים, והוא ראה טיפה אחר טיפה אחר טיפה, בסוף עושים חור בסלע. אמר רבי עקיבא, מה זה, המים האלה חוצבים באבן? סתם טיפות תזרוק על הסלע, לא יחצבו. אבל טיפה ועוד טיפה, והתמדה ועוד התמדה, בסוף ייכנס. אמר רבי עקיבא, סלע כמוני, אז גם התורה יכולה להיכנס בי, אבל צריך התמדה. צריך התמדה. למה אמר, אבנים שחקו מים? אבנים שחקו מים. אבנים שחקו מים. לא הבנתי. זו שאלה טובה, לא יודע להגיד לך. מה? למה הפוך? אבנים שחקו מים, המים שחקו אבנים. כן, אז למה? לא, כי הוא אומר את זה, אבנים שחקו מים. זה לא אבנים שחקו, אלא אבנים שחקו מים. אבנים שחקו מים. אבנים נשחקו מים. יפה, הנה, קיבלת תירוץ. קיבלת תירוץ. מספר הרב כחלון מחדרה. הוא אומר, לפני בערך כמעט 20 שנה הוא פתח ישיבה, והיו לו 2 תלמידים. זהו, זה מה שהיה לו שם, 2 תלמידים. כשתלמיד אחד הלך לשירותים, חצי כיתה בעצם התרוקנה, כי היו לו רק 2 תלמידים. והשני, כשרצה לשתות קפה, לא היה נעים לו. היה אומר לרב, אם אני יוצא עכשיו והוא הלך לשירותים, אני משאיר את הרב לבד. אז אני אחכה עם הקפה. לא היה מניין למנחה, היו הולכים לבית הכנסת להתפלל וחוזרים ללמוד. המשיכו בהתמדה כמה חודשים. הרב היה גר בזיכרון יעקב והיה מגיע לחדרה באוטובוס, הלוך וחזור. אשתו הייתה שואלת לו, הייתה שואלת אותו, כמה תלמידים מחכים לך שאתה תורח ככה ללכת מזיכרון לחדרה? הרב אמר לה, תשמעי, אין מקום, צפוף בחדר, ברוך השם. אין מקום. ובקושי היו לו 3 תלמידים עד שהם זכו למניין. בהתחלה למדו בישיבה 2 שעות ביום. אחרי זה למדו 3 שעות ביום. וככה נוספו עוד ועוד. אחרי כמעט 20 שנה, יש לו היום, תסתכלו בשיעור שלו, מאות ולפעמים מגיעים גם לאלפים של תלמידים. בדור שלנו, מה חסר? עקביות וסבלנות. אתה רוצה להצליח? אתה צריך הרבה סבלנות מצד אחד ועקביות מצד השני. הרב שלח אברך אחד ללמד בבית הכנסת שיש שם מניין של יהודים. זה מה שיש שם. אין שם יותר. נתן לו מלגה מכובדת. האברך אחרי שבוע אומר לו, כבוד הרב, אני לא ממשיך. אמר לו, הרב, מה בעיה? קיבלת מלגה מכובדת. אמר האברך, אני אין לי חשק ללמד 10 תלמידים. אני רוצה 200, 300, 400, 500 תלמידים ללמד אותם. אמר לו, הרב, אני התחלתי ב2 והגעתי ברוך השם למאות וגם לאלפים. אבל אתה מתחיל עם 10. נו, השתבח שמו, אתה מתחיל יותר ממני. אתה יכול להגיע לאלפים ורבבות, אבל צריך התמדה ועקביות. אדם לא מוכן להשקיע בסבלנות. מה רוצים? זה דור האינסטנט. הכל בשנייה, רוצים את הכל, הכל במהירות. היום זוג צעיר מתחתנים, וכבר הם רוצים מה? בית משלהם. נו, השתבח שמו. כשההורים היו חיים בסחירות 30 שנה עד שהם קנו בית, ועוד איזה בית. היום איך שמתחתנים, אחרי שנה רוצים בית. הרב מספר, הרב כחלון מחדרה, הוא מספר שבהתחלה קנו לו רכב ישן כדי שיגיע ללמד אותם, קנו לו אוטו ביאנקי, ואז הוא נסע איתה מזיכרון, הוא נסע איתה לחדרה, ובסיבוב הראשון של בנימינה, עמוד של ההילוכים התפרק ונשאר לו ביד. תוך כדי נסיעה, צעצוע. בסוף השיעור היה מבקש מהתלמידים, תדחפו את האוטו שידלק, אני רוצה לחזור הבית היום. היה צריך להחנות את הרכב בירידה, כדי שיותר קל להתניע את הרכב. ולפני זה, היה הולך, לפני שקיבל את האוטו ביאנקי, וגם לא היה אוטובוס, אז היה הולך כמה קילומטרים ברגליים שלו לשיעור. אומר שמאי, עם כל הקשיים שבדבר, עשה תורתך קבע. אפילו שעה ביום, אבל קבוע. אפילו 10 דקות ביום. אפילו 5 דקות ביום, אבל קבוע. אתה תראה ברכה שאי אפשר לדמיין. אתה תראה ברכה, תהיה לך סייעת הדשמיה בממדים שאי אפשר להבין. אינו דומה אדם שלומד יום יום בקביעות, לאדם שלומד בשבוע, שגם פעם בשבוע זה קביעות, וגם פעם בשבוע זה יפה, אבל משם צריך להתפרס עדיין, להמשיך. אתה תראה ברכה ושפע שאתה לא תבין אפילו. ההבדל שמיים וארץ, לכן שמיים אומר, עשה תורתך קבע. עשה תורתך קבע. מספר,
הרב מספר על אדם שביום החתונה של הבן שלו, החופה הייתה בשעה 8:30 בערב בדיוק, היו ריקודים, סוחפים, לקחו את החתן והכל, פתאום מסתכלים, האבא של החתן נעלם. הלך, אבא של החתן נעלם. חשבו, הלך לשירותים, אולי קיבל מההתרגשות, כאב בטן, לוקח לו לצאת, אבל משעה 9:00 עד 10:00 נעלם, פתאום רואים אותו, איפה היה? יש לו שיעור קבוע בין 9:00 ל-10:00, הוא לא יכול להפסיד. לא יכול להפסיד. הוא לא ויתר עליו גם ביום חתונתו וביום שמחת ליבו של הבן שלו. לא מוותרים. כדי לשמור על הקביעות, למה? כי זה שיעור קבוע, הוא רצה לשמור על הקביעות. אף אחד לא שם לב. למה? כולם עסוקים, אכילה, ריקודים, עניינים. אף אחד, הוא אומר, בעולם לא ישבור לי את הקביעות. יש קביעות, לא מפספסים. יש אנשים שמוזמנים לחתונה, והוא כבר בשעה 7:00 בערב מתייצב לשם. הוא מוותר על הקביעות, יש לו שיעור, הוא ב7:00 בערב מתייצב לשם. למה? הוא חייב לפרק את הבר של הפתיחה. הוא חייב לפרק אותו. אם הוא לא יפרק אותו, הוא לא יצא ידי חובה. הוא חייב לדבר עם כל המאכלים, עם הבורקסים, וזה, להגיד להם מה העניינים, איך אתם, הכל טוב. מה יקרה אם הוא ילך אחרי השיעור הקבוע? מה יקרה? מה, בשביל חתיכת בשר קצוץ, או כנף שרוף עם רוטב מקסיקני, ששם נותנים לך, כדאי לבטל שיעור תורה שהוא קבוע? אל תדאג, גם ככה מושכים היום בלי סוף, עד שעושים, אתה יכול ללכת לשיעור, לחזור, להספיק לאכול בבר פתיחה ולהיכנס גם ל... אז למה לפספס שיעור שהוא קבוע? לכן שמאי אומר, קח לך בחיים דבר, עשה תורתך קבע. עשה תורתך קבע. יש לך שיעור קבוע, בפרט שיש לך שיעור קבוע פעם בשבוע, זה אתה מזיז את כל העולם בשביל השיעור הזה. קודם כל השיעור ואחרי זה הכל. ובן אדם שיעשה ככה יצליח, שיבדוק. בן אדם שיעשה ככה יצליח. הקדוש ברוך הוא יפתח לו את הדרכים שלו. זה שמאי מגלה לנו. ובהמשך אומר שמאי, אמור מעט ועשה הרבה. אמור מעט ועשה הרבה. זה הדור, היום הדור שלנו, הדור הפוליטיקאי, זה בדיוק ההפך. צריך לדבר קצת ויותר לעשות. יש מבטיחים, מבטיחים, מבטיחים. איך אומר הפוליטיקאי? אני הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים. נכון? הבטחתי אמנם, אבל לא הבטחתי לקיים. עפרון החיתי אומר לאברהם אבינו, השדה נתתי לך. המערה אשר בו לך נתתיה, נתתיה לך כעבור מתיך. אומר לו, לא צריך כסף, בחינם, כך, מערת המכפלה, בשבילך בחינם, לא רוצה ממך כלום. דבר בלי סוף, אתה, אברהם אבינו, כולנו מכירים אותך, כך, בשבילך חלקם, דבר בלי סוף. אברהם אבינו אומר לו, לא רוצה בחינם. אומר לו, אין בעיה, ארץ 400 שקל כסף. תארו לעצמכם, מ-0, מחינם, פתאום אומר לו, 10 מיליון דולר. הוא ביקש ממנו סכום עתק, 400 שקל כסף, זה סכום עתק באותו זמן, זה כמו יגידו לבן אדם עכשיו, 10 מיליון דולר. מ-0 הגיע ל-10 מיליון דולר. זה בן אדם שדיבר ודיבר ודיבר, לא עשה כלום. אברהם אבינו לעומתו, הוא ראה את המלאכים, רץ אליהם, אומר להם, בואו תיכנסו אליי. מה אומר להם? בואו תאכלו מעט. וקחה פת לחם, מה בתפריט? כלום, שתו קפה ותאכלו קצת עוגיות. זהו, זה מה ש... מה כתוב שם? וימהר אברהם אוהל אל שרה, ויומר, מערי, לושי, עשי, עוגות, ואחרי זה אל הבקר רץ אברהם, ויקח בן, בקר, רך וטוב, 3 לשונות של חרדל יחיד אותם, לקח 3 עגלים, שם אותם על האש, איזה תפריד. אברהם אבינו, אתה דיברת על עוגיות עם קצת קוסטי, איך הגעת לכל הממדים האלה? אברהם אבינו נותן להם הכל, הבשרים על האש, הכל נותן להם. זה מדבר מעט, עושה הרבה, זה מדבר הרבה וגם כלום הוא לא עושה. לכן אומר שמאי, דבר מעט, עשה הרבה. דבר מעט, עשה הרבה. לפעמים עורכים מגבית כספים לחתנים יתומים וכל מיני אנשים, אנשים תורמים, זה קופץ 100, זה 50, זה 200. יש אנשים שבאים לתת 100, הם אמרו 100, אבל כשהוא בא לתת הוא נותן 1,000. אומר לו, אבל אמרת 100, למה אתה נותן 1,000? הוא אומר, אני אמרתי, כי כמו כולם וזה לא רציתי, אני תשאר נותן בסתר. לא צועק, אני לא צריך לטעוק. מה שאני רוצה לתת, אני נותן. אני אומר 50 ונותן 1,000, הכל בסדר. יש, שואלים את הרב, מה צריכים החתן והכלה? ורוצים לקנות להם מקרר, מכונת כביסה, רהיטים, אשרי העם שככה לא. אשרי העם שהשם אלוקיו. אם השמש עדיין זורחת היום בבוקר, זה בזכות האנשים הטובים האלה בעם ישראל, שהם שומעים שבן אדם נמצא בצרה, בצוקה ובעיה, והם רוצים לעשות. אבל הם לא מדברים, הם עושים. אומרים, הם מדברים מעט ועושים הרבה. ממש ככה. עוד מעט, עוד אומר שמאי, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. ידוע ששמאי היה קפדן. שמאי היה קפדן, היה לו אמה, הוא היה קפדן בניין, מי שהיה מעצבן אותו, היה מוריד לו בשוט. אבל הקפדנות שלו הייתה בעולם ההלכה. ביני לבין בוראי, אני מקפיד על קלה כבחמורה. אבל בבן אדם לחברו, הווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות.
זה התירוץ למי ששואל, רגע, שמה היה פקדן, קפדן? איך הוא אומר סבר פנים יפות? אז זה התשובה. אני ביני לבין בורא עולם, אני הכי מקפיד שבעולם. אבל בין אדם לחברו, ומקבל את כל אדם בסבר פנים יפות. הגאון מייסד תורת המוסר, אבי תנועת המוסר, רבי ישראל סלנטר. הוא פעם אחת עשה איזו שיחה, ככה, התעוררות, שיחה רצינית לימים הנוראים, ואחד מהתלמידים, הוא לקח את הדברים בכובד ראש, והוא חשב עליהם ברצונות. הרב הצליח לעורר אותו. יום אחד פוגש אותו הרב, ורואה שהפנים שלו נפולות, ואומר לו הרב שלום, והוא בקושי עונה לו שלום. הוא בקושי עונה שלום לרב. אמר לו הרב, מה זה הפרצוף לימון הזה? מה זה, מה יש לך? למה אתה ככה? למה אתה לא מחייך? אז אמר לו התלמיד, כבוד הרב, השיחה שלך תפסה אותי חזק. מה שהרב דיבר, נכנס בי חזק. אמר לו הרב, יא חביבי, אתה לא הבנת כלום. אתה לא הבנת כלום ממה שאמרתי. אומר לו, מה לא הבנתי? הנה, לקחתי ברצינות את מה שאומר הרב. אומר לו הרב, אף אחד בעולם לא אמור לסבול בגלל שאתה נמצא בחשבון נפש. אני אמור לסבול את הפרצוף החמוד שלך? מה זה, החמוצים פה? לא יכול להיות. אתה אמור לשמוח, אתה רואה בן אדם אחר, אתה אמור לשמוח. אם לקחת את הדברים ברצינות והחלטת להתחזק, מצוין. אבל תעשה את זה עם עצמך בדלתיים סגורות, שזה לא יהיה קשור לאף אחד. אתה רואה בן אדם אחר ברחוב, הווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. אתה יכול להתחזק, אין בעיה, לא על חשבון השני. הפנים של האדם, אומר רבי נחמן, זה רשות הרבים. וברשות הרבים אסור לקרות בור. למה? שמה ייפול שם מישהו. הפנים שלך זה רשות הרבים, כולם רואים אותך. וכמה עם הפנים לפנים, כן, לב האדם, ללב אדם. אז צריך מאוד להיזהר. יש הרבה תלמידים שנשארו ללמוד בישיבה בזכות דבר אחד. כשהגיעו לישיבה, ניגש אליהם אחד מהבוגרים שיש לו שכל, ואיך שהוא ראה את התלמיד החדש, קודם כל זרק לו חיוך. נתן לו חיוך. אמר לו, בוא נשמה, ברוך הבא, אתה יכול לשבת כאן, מה אתה רוצה? קפה, תה, מה להכין לך? ככה, זהו, זה מה שאמר. הדיבור הזה במאור פנים, יכול להשאיר את האדם בבית המדרש לנצח נצחים. הווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. זה מה שאומר לנו שמאי הזקן.